פרסקו, הפקו דפוס, בית הדפוס המוביל בצפון. אנחנו עכשיו זיהינו את ההזדמנות הזאת, שמענו על סקסס סנטר, המתחם של קניון העסקים שנפתח במרכז הארץ, הקניון הראשון, אין דברים כאלה. הרעיון הגיע מילד הדר, שמעתי את הרעיון, את הסרטון בפייסבוק, ומיד קפצתי להזדמנות. אנחנו שכרנו עכשיו שם מקום בתוך המתחם הזה, קניון עסקים שבעצם מאגד שם עורכי דין, רואי חשבון, בתי דפוס, מעצבים גרפיים, בוני אתרים, כולם משלבים כוחות, עושים שיתוף פעולה, אין דברים כאלה בארץ, זה הולך להיות מתחם מדהים, ואנחנו הולכים לעשות את זה, אנחנו כבר סגרנו, אז אני מזמין את כולכם להגיע ולהצטרף לתוך הקניון, שנוכל לעזור אחד לשני להרים את העסקים שלנו. שיהיה בהצלחה.